1,500 שקלים פעם שלישית. זכתה הגברת, בבקשה, בכבוד, הרב זמרון. מישהו מצלם בחוץ צלם? צלם. נפנה לאורחנו הבא שנמצא כאן איתנו, הרב ירון עמית שליטה, ראש ארגון ברית יוסף יצחק, שפועל רבות ונצורות לגבי המילה של הן תינוקות והן של מבוגרים, ויש לו המון המון ידע וסיפורים מאוד מרתקים ומיוחדים. הארגון הזה רשתו פרוסה בכל העולם, לא דווקא בישראל. הם יכולים לשלוח מוהל לכל פינה שבעולם, חינם מן כסף מתוך קידוש השם. ונזכה אותו קודם, כמובן, לפני תחילת הדיבור על מה זה ארגון ברית יוסף יצחק, בפתיחת המחזור החדש של הרמב״ם, יסוד, יכולות יסודות, חרוד. שוחד דרך על ידיך וצדקתך לישרי לב, ספר המדע, והוא ספר ראשון, הלכותיו חמש, וזהו סדורן, הלכות יסודי התורה, הלכות דעות, הלכות תלמוד תורה, הלכות עבודת כוכבים ומזלות, חוקת עובדי כוכבים ומזלות, הלכות תשובה. הלכות יסודי התורה, יש בכלנן 10 מצוות, 6 מצוות תעשה ו4 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. לידע שיש שם אלוה, שלא יעלה במחשבה שיש שם אלוה אחר, זולת השם. ליחדו, לאהבו, להירא ממנו, לקדש שמו, שלא לחלל שמו, שלא לאבד דברים שנקרא שמו עליהם, לשמוע מן הנביא המדבר בשמו, שלא לנסותו. פרק ראשון, א', יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש שם מצוי ראשון, והוא ממציא כל נמצא, וכל הנמצאים משמיים וארץ, ומה שביניהם לא נמצאו אלא מאמיתת הימצאו. טוב, ערב טוב. הרמב״ם ורבי יעקב אביחצירא, שניהם חיו במצרים, וזה בדיוק מתאים לפרשה שלנו, של החיבור של היציאה ממצרים לגאולה השלמה בעזרת השם. וידוע שרבי יעקב, דבר ראשון, הרמב״ם כתוב עליו, ממשה עד משה לא קם כמשה. זאת אומרת שהרמב״ם העניין שלו היה כמו משה רבנו. רבי יעקב אביחצירא, זה אנחנו קצת יותר קשורים לזה, שרבי יעקב אביחצירא היה הבחינה של יוסף הצדיק, כי אמא שלו, לפני שהיא ילדה אותו, היא חלמה חלום והיא ראתה שור עם קרני רעב, בדיוק כמו הברכה של יוסף הצדיק, שזה קשור ליוסף הצדיק. גם הרמב״ם וגם רבי יעקב אביחצירא יש איתם סיפור מופלא על הגעה לארץ ישראל. הרי למה קוראים להם אביחצירא? אז הסיפור הוא שהוא לא היה לו כסף, הוא רצה לנסוע באונייה, והרב חובל לא רצה לקחת אותו בלי כסף, רב חובל גוי, מה? יש כזה שאחד שיקח בלי כסף. אז הוא, בסדר, הוא לא עשה מזה עניין, וכשהאונייה נשטה, אז רבי יעקב אביחצירא לקח מחצלת ונסע מאחורי האונייה, ואז כשראה את זה הרב חובל, אז הוא מהר העלה אותו לאונייה ונתן לו את הכבוד הראוי לו. והרמב״ם, כידוע, בסוף ימיו לא ידעו איפה לקבור אותו, והרמב״ם נפטר במצרים. אז מה עשו? שמו את המיטה שלו על גמל, והגמל הלך והלך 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 עד שהגיע לטבריה,
והמקום שבו הרמב״ם קבור היום, שם הגמל נעצר, זה לא סתם מקום. הרמב״ם הרי מביא את כל, את כל הגמרא ואת כל התנאים ואת כל המוראים, ואיפה הוא קבור? קבור ליד רב אשי, רבי יוחנן, הוא קבור ליד תנאים וקדושי עליון, שדרך אגב המשפחה של הרב זלמוני גם כן שם, השלה הקדוש נמצא באותו חצר קודש, ככה שהכל מתחבר ביחד. היות וסיפרו לכם חלום אחד, נספר לכם עוד חלום. היינו כחולמים בגאולה, היינו כחולמים. בתשעים מ' וב, זאת אומרת, 86, אנחנו היינו נוהגים לנסוע ליוסף הצדיק, רגע אמרנו שרבי יעקב בחצר הצלות, קשור אליו, כל הארגון שלנו התחיל אצל יוסף הצדיק, ואז לא הייתי עדיין ב-770 אצל הרבי, ואז הרבי הופיע לי בחלום, מי ששמע את זה שמע, מי שלא זה חידוש. ואיפה היינו? היינו, מי שמכיר את 770, בכניסה האחורית, מיד שנכנסים שם, פונים שמאלה, אז יש שם עמוד, היום הוא צהוב, אז הוא היה חום, ויש שם מצד שמאל את הספרייה של הרמב״ם, נמצאים בדיוק ברמב״ם, אז לא היה את הספרייה של הרמב״ם. והרבי אומר לי, יישר כוח גדול על הנסיעה ליוסף הצדיק. עברו 4 שנים, והגעתי בפעם הראשונה בתשנון לרבי מלובביץ', הרבי מלך המשיח, ואני נכנס ל-770 ואני רואה את המקום שהרבי ברך אותי 4 שנים לפני זה, יישר כוח גדול על הנסיעה ליוסף הצדיק, אני רואה את זה במציאות. זאת אומרת שאני הייתי אצל הרבי ב-770 4 שנים לפני שהייתי שם. זה המציאות. עכשיו נחבר את הרמב״ם לרבי. כתוב שבזכות, וכמובן לגאולה, כתוב בגמרא שבזכות המשניות, שלומדים משניות, נגלים. זה כתוב גם על הברית מילה, פרק חפתת בפרקי רבי אליעזר, כתוב שהקדוש ברוך הוא בגלל 2 מצוות גואל את עם ישראל, בזכות ברית מילה וקורבן פסח. קורבן פסח אין לנו היום, רק ברית מילה. אז בזכות המשניות הרבי אומר שזה לימוד ההלכה וזה לימוד הרמב״ם. זאת אומרת, מי שלומד רמב״ם הוא מקיים את העניין של לימוד המשניות שבזכותו נגלים. ומי שעדיין לא לומד רמב״ם, אני רוצה לספר לכם סיפור שבעקבות זה תתחילו ללמוד. אז מה מניע אותנו ללמוד? כסף. אז בואו סיפור על כסף. לפני שנים רבות היה איזה מקום שהייתי צריך לקבל מנו צ'ק גדול מאוד מאוד לטובת הבריתות, ואני בא לשם והפקידה אומרת לי, עוד 3-4 חודשים אין שום סיכוי שאתה תקבל. אמרתי, הבנתי את המסר. מה המסר? לא מה שהיא אמרה, המסר מה שהרבא אמר. אחד השלוחים של הרבא כתב לרבא שיש לו חובות במוסד, אז הרבא ענה לו, תגמור את החובות שלך ברמב״ם והקדוש ברוך הוא יגמור את החובות שיש לך למוסד. אז זה המסר שהיא נתנה לי. זאת אומרת, היה לי חובות ברמב״ם, והיא אמרה שהיא לא נותנת עכשיו את הצ'ק, אז אמרתי, הבנתי, הלכתי הביתה, השלמתי את הרמב״ם. למחרת הלכתי לאותו משרד ולאותו פקידה, והיא אומרת לי, אין בעיה, הנה הצ'ק, אני מכינה לך את הצ'ק. אז צריך לדעת שמי שעדיין לא לומד כל יום את הרמב״ם, ויש מסלול גם לנשים כידוע, אם זה ספר המצוות ואם זה פרק אחד, כל אחת לפי מה שהיא יכולה, ולגברים זה או פרק אחד או 3, אבל זה לא משנה מה לקחת עליך, עיקר לגמור את זה.
אז מי שיש לו כל מיני חובות גשמיים ורוחניים, שילמד רמב״ם והקדוש ברוך הוא יוציא אותו מזה. שיהיה לכולם שבוע טוב, בעיקר עיקרים, שהרבי יתגלה כבר ויגל אותנו בגאולה השלמה ואמיתית, איך הוא יד ממש עכשיו.